שלום רב לכל הצופים. במגזין כוכב יאיר צור יגאל נצפה הפעם בסרטון מרגש מטקס נטיעת הברו של המדינה. בשנת 2018 קרס הברו שניטה עם קום המדינה בקיבוץ דגניה. מענפיו של הברוש הצליחו להשריש כ-30 שתילים שניטעו באתרי זיכרון והנצחה ברחבי המדינה. גם אצלנו, באתר ההנצחה במצפה הבנים, נערך טקס מרגש. בהמשך, נצפה בחלק נוסף מתוכניתנו שירים מהמגירה. והפעם, שמעון בן גור מקריא לנו מספר שיריו, קשקושים שמקשקשים קשישים בני 60. ולסיום, תקציר מפתיחת פארק האופניים, הפאמטראק. עם רוכב האופניים והספורטאי האולימפי, שלומי חיימי. מקווים שתהנו. בט"ו בשבט של 48, שלושה חודשים לפני קום המדינה, החליטו בדגניה לטעת ברוש. מתחת לברוש יש שם איזה מחנך ודגול שמאוד מוכר בכל אזור הצפון, לא זוכרת את שמו, בא כתב מגילה של איזושהי סוג של הכנה של איך אנחנו, הוותיקים של האזור, מוסרים את האחריות על המדינה לדור הצעיר. נטעו את הברוש בפברואר או ינואר, זה יצא של אותה שנה של 48, כולנו יודעים מה קרה במאי של אותה שנה. ומאז כל יום זיכרון הם החליטו בדגניה להגיע, לעמוד ולעשות את הטקס לכבודם ולזכרם של כל המוסלמים. מתחת לברוש, הברוש קיבל את השם הברוש של המדינה. היו כל שנה גם מקריאים את אותה מגילה שתמנו ליד הברוש, שבעצם היו מזמינים את המתגייסים הצעירים יחד עם הוותיקים לבוא ולהמשיך ולהעביר את המטרה, יעד, מצווה של לשמור על המולדת. הברוש המקורי בסופה שהייתה זאת שחרבה לנו כאן חצי יישוב, מזמן נפלה לפני 7 שנים, כמה זה היה? חמש זה היה? זה לא אותה סופה, בשנת ה-70 למדינה הברוש נפל. כן, זה 5 שנים אחורה. זה הסופה שלנו, לדעתי. לא, כבר היה ב-2015. כן, זה לא הייתה סופה. כבר הייתה ב-2015. אוקיי. אז כן, בשנת 2018 הייתה סופה והחריבה אותה. העץ נפל, ואז קיבלו החלטה לקחת ולייצר איחורים של אותו עץ, בעצם לשכפל את העץ לעוד הרבה עצים נוספים. העץ הראשון שהצליחו לייצר, נטעו אותו בדגניה, באותו מקום של העץ המקורי, ואנחנו מחזיקים נכד אונים של אותו עץ, שהוא בעצם, אם זה איחור אולג, אז זה זהה, נכון? זהה זהה לעץ ה... מה, לכל היישובים במדינה נתנו? כרגע יש 30. אנחנו לקחנו מה... קבוצה הראשונה של העצים. אז צריך להגיד שזו יוזמה של דוד דיק, אבא של גיא, שבאמת פנו, פניתם אלינו. בדגניה? וביחד עם דוד דיק ועם חגית החלטנו לטעת את הברוש כאן בכניסה למצפה הבנים, שהוא מעין אתר הזיכרון המרכזי ביישוב לזכר הבנות והבנים, החיילות והחיילים וכל נפגעי מערכות ישראל, בני היישוב שנפלו, ובתקווה שהברוש כאן בכניסה לאתר הזה יגדל ויצמח ויסמן את ההמשכיות של האחיזה שלנו בארץ, של החיים ושל החיים ושל הזיכרון ושל המורשת. אז תודה לכם ותודה שמולי כשהצטרפת ואתה תתכבד בנטייה. בבקשה. יחד רגע, שנייה, שמוליק, שנייה. הרב אולי יגיד כמה מילים. יש סיפור מעניין בתלמוד על מרד ביתר, מרד בר כוכבא, שהתחיל שם כמה הסברים. הסברים כאלה ציורים, אז אחד ההסברים שם מעניין.
קשור לעצים. אז הסיפור שם שכל ילד שם נולד, היו נותנים ארז, וילדה היו נותנים שקמה. וכשהיו מתחתנים, היו לוקחים את הארז והשקמה ועושים מזה את החופה. ביום אחד עברה שם שיירה של בת הקיסר, ונשברה להם העגלה, אז הם גדעו את העצים והשתמשו בזה בשביל לגנוז את העגלה. אז הם התעצבנו ופצרו עליהם במרד, ושם התחיל המלך. הסיפור הזה, מה הסיפור הזה בא לספר? קודם כל, את העובדה שכדי לשריש אנשים זה עץ. בסיפור כזה על רבן יוחנן בן זכאי, שהוא היה מפורסם בדור החורבן, אז הוא אומר שאם בא אליך משיח ויש לך עץ ביד, קודם תיטה אותו, אחר כך תלך לקבל פני המשיח. כי העץ זאת האחיזה בקרקע. וגם הילדים שם, הזיכרון הזה של ילד, אתה קודם כל רוצה שיהיה לו שורשים, אתה נוטע עץ, איזה סמל של שורשים. וגם הסיפור של המרד, שכשרוצים לך לקור אותך מהשורשים, אז אתה מתקומם, אתה לא מוכן על הדבר הזה. אז אנחנו נוטעים עץ, אז ילדים שלא קיימים, אבל הזיכרון באמת מתבטא בעץ, עץ שמשריש, אנחנו ממשיכים להיות שורשים בארץ. שמוליק וחנה, שהם יסדו לזכר הבן שלהם, מסע תמיד, כל שנה, כשדיברת קודם בפסח, לחבר את האנשים אל השורשים, אל הארץ, אל הערכים, זה המשך של אותו עניין. אז אנחנו באמת נוטים עץ עם תקווה לטעת עוד הרבה, הרבה שורשים, לחבר את הנוער, לחבר את עצמנו אל הערכים ולמסע. יגדל ויצמח. תודה. שלום, אני שמעון בן גור, אני שמח להתארח לתוכנית שירים מהמגירה, שבהם אני אקריא כמה שירים שאני כתבתי והגיעו למגירה. עכשיו, מה הקטע שלי בשירה? קודם כל זה חדש בשבילי, כן, מצלמות בכל אופן, לא עשיתי את זה, אבל סבבה. אני פעם בעבר הרחוק שלי הייתי כתב במשרד פרסום, זאת אומרת מכרו מודעות פרסומיות שדורשות כתיבה, ואני נשלחתי כדי לראיין ולהכין כתבות שבהם אנשים, חברות שילמו עבורם כדי שיפורסמו בזמנו בידיעות אחרונות. מאז עשיתי דברים שלא קשורים לכתיבה, עד שבמקרה פגשתי חבר שעבדתי פעם באותו משרד, שהוא מנגן בכל מיני כלי נגינה, גיטרה, אורגן, ואז הוא אמר לי, שימו, למה שלא תכתוב לי משהו ואני אלחין אותו? הוא זכר אותי ככתב מאז, אחרי 20 ומשהו שנה. ואז אני חשבתי לעצמי, מה בעצם אני יכול לכתוב? מה על פרח, על מנורה, מאיפה אני לוקח נושא לבחירה? ואז בחנתי את הקטע הזה,
עד שהגעתי לתובנה מסוימת שאני חייב לחוש, להרגיש את המשהו הזה שיגרום לי לכתוב. ואז כל השירים הקטנים שלי נובעים מסוג של התרחשות רוחנית או איזו חוויה שחוויתי, שהרגשתי צורך מיידי לפרוק אותה על הנייר, ואז אחרי שפרקתי אותה בכמה מילים או כמה שורות, אז קצת ניסיתי ללטש ולהבריק אותה ולעשות אותה יותר יפה, כדי שאחרים גם יוכלו עד כמה שאפשר ליהנות מהחוויה שאני בעצם בעצמי חוויתי. עכשיו, החוויה הזו יכולה להיות במסגרת משפחה, יכולה להיות במסגרת של מקום כלשהו, יכולה להיות במסגרת סוג של מיסטית רוחנית. קיצור, אני ממש מרגיש סוג של, אתם רואים לפעמים חסרים מילים, סוג של, ואני, זה ממש זורם לי ליד וחייב לצאת לנייר. טוב, טוב, בואו נפסיק עם הבלבולי מוח ונעבור למנה העיקרית. יום אחד ישבתי בסלון מול אשתי, היא אוהבת לסרוג, יש לה תמיד כדור סריגה כזה, ואז היא הלכה לעבודה ואני נשארתי לבד בסלון, ואז נזכרתי, רגע, היום זה בעצם 35-6 שנות נישואים. וואו, איזה תקופה עברנו, יש לנו ילדים, יש לנו נכדים, היו לנו עליות, ירידות, כלכלית. קיצור, זה זרם לתוכי באיזושהי צורה ונפרק לתוך הנייר. בואו נראה מה יצא מזה, וכמובן, אם אתם מתחברים לזה סבבה, אם לא, גם טוב. אחרי שהלכת ונותר כדור של צמר, תהיתי כיצד התבטא הכל בזמר. 35 שנה מאז אותו מפגש מקרי, החזקתי בידך, ידעתי אז שאת איתי. רכבנו על קטנוע, טיול תרמילים באירופה, סיימנו לימודים, הולדנו ילדים, רצים בין עבודות, בקושי שכירויות, עושים חוגים והשלמות, הורים עוזרים קניות. הזמן נשב חזק, ניסה לשחוק הכל, מאומה לא עצר את זרימת שעון החול. כך חיינו שסרוגים, שורה אחר שורה, ממשיכים באהבה עד כלות חוטי הנשמה. ניסיתי להעביר את התחושה שלי בכמה מילים את העוצמה שלה שהרגשתי אז. בואו נלך לשיר נוסף, שגם קשור לעניינים שבמשפחה. למשל, הבת שלי בזמנו, כמו כל בת, בת 18, התגייסה. אתה מגדל ילדה 18 שנה, ובית ספר, גן ילדים, תיכון, ופתאום היא עולה לאוטובוס, עושה לך שלום, ונעלמת. אז כשאתה מלווה אותה בלשכת גיוס, אתה פתאום, זה קורה לך, כל אחד מרגיש את זה. ניסיתי להעלות את זה על כתב. היא עולה לאוטובוס, מנפנפת לשלום, עם הדמעה בעין, זה מרגיש כמו חלום. היא עולה לאוטובוס, ממצמצת, מוחה דמעה, כל החיים רצים לה במעלה המדרגה. הנה היא ילדה קטנה, במעגל בגן, עם כתר יום הולדת, עוגה ותוף מרים. הנה היא בבית הספר, משתתפת בשיעור, קופצת על חבל, חשבון, חיסור, חיבור. הנה היא כבר בת מצווה, רוקדת במעגל, החברים שרים לה, מניפים אותה אל על. הנה היא כבר בצופים, בגד חקי, עניבה, יושבת עם החבר'ה מסביב למדורה. הנה היא כבר בי"ב, לומדת לבגרות, מתגלגל אליה פתק, בקשה לחברות. היא עולה לאוטובוס, מנפנפת לשלום, ממחר תהיה חיילת, שלום ימי התום. שירים נוספים שאני יכול לספר לכם עליהם ואולי יעניינו אתכם, זה למשל, בואו נספר לכם על חוויה, סוג של מיסטית כזו. מה זה מיסטית? אני מתנדב במד"א ועושה משמרות בדרך כלל בכפר סבא, ומשמרות לילה, כי זה הזמן שמתאפשר לי. במשמרת לילה, מה שקורה, אתה מקבל קריאה, אתה רץ לאמבולנס ונוסע למקרה. עכשיו, בין לבין קריאה, לפעמים יש לך זמן שאתה מנמנם או יושן עד הקריאה הבאה שמיד מקפיצה אותך ואתה טס למקרה הדחוף הבא. אז זה יוצר אצלך סוג של ערבוב של שינה, של חלום, של מקרה חירום, של הצלת חיים. אז זה לא פשוט, אבל ניסיתי את כל התחושה המיוחדת הזו, שאף אחד, מי שלא עבר אותה לא, או לא חווה אותה, להעלות אותה על כתב. בואו נראה מה יצא.
משמרת שישי לילה במדה היא משמרת מיוחדת, מעורבבים בקודש וחול, שמחה ועצב, חושך, אור ועלתה, עייפות, שינה, חלום, דריכות וערנות שיא, סוג של מיסטיות כזו. אז הנה האינטואציה שנותרה לי מהמשמרת אתמול. בחלומי הלילה הערני מלאך, ושלח אותי במרחבים, ביללות והבהובים, ווי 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 ווי, והנחית אותי בבניין רכבת ישן, בעיר זרה, שם קשישה עמדה להיפרד מחייה ומבני משפחתה, אותה נסעתי על גבי לבית החולים. בחלומי בלילה הערני שופר, ושלח אותי לחפש אותה, בסמטאות חשוכים, כלבים נובחים, עד שמצאתיה בלי יכולת לזוז, ונסעתי אותה למיון בזירוז. בחלומי הלילה הערתני זעקה, ושלחה אותי לחורשה חשוכה, בפעתי עיר זרה. שם מצאתי אותו, שוכב זרוק באפלה, הערתי אותו, התאושש, ורץ לביתו בחזרה. כל המקרים האלה הם מקרים אמיתיים. בלי שמות כמובן, ובלי תיאור. אם אתם עדיין איתי, אז בואו נלך לשיר נוסף שמדבר על נכד שנולד. למי? להרבה מאיתנו נולדים נכדים. וזה פתאום, כמה שלמרות שהיו לך ילדים ואולי אפילו נכד ראשון, פתאום נולד נכד, זה נותן לך הרגשה מיוחדת, כאילו של וואו, שאני הרגשתי צורך לפלוט את זה על הנייר ולכתוב את זה, לעשות מזה משהו. החיים שלנו כבר לא אותם, מאז הגיח איתן לעולם, יצור בן אנוש, גור בני אדם, יונק שתיים שלוש, נוזל מעולף ונרדם. עיניו פקוחות לרווחה, מנסות להבין, שפתיו לוחשות הבאה, דיבור של מלאכים. פה חיוך, שם צבחה, פה פיהוק, שם גניחה, פה חיתול, שם פליטה, פה מוצץ אצבע, שם מניף ביתה, מתפתל הפצפון ואיננו יודע, שעם כל שיהוקון אותנו הוא משגע. אוקיי, דברים שכתבתי לאחרונה. התרופות שבקופסה נגמרות מהר מדי, הזמן לטיפול במוסך מתקרב מהר מדי, פתאום כל הדברים נעשים, אתה, וואו, איזה מהירות הכל עובר. הנכדים שרק נולדו מתבגרים מהר מדי, השנים שעוד נותרו חולפות מהר מדי, ורק על המים, שלובים בידיים, שחפים בשמיים, משכשכים ברגליים, שפתיים נושקות לחיים, חיוך שמחה בעיניים. אני ואשתי אוהבים לטייל על שפת הים, והכל נשטף על החוף. אגב, אותו חבר שהציע לי לכתוב שירים, לקח חלק מהם וגם הלחין אותם בצורה מאוד יפה, מי שמעוניין יוכל למצוא את זה ביוטיוב. לפעמים אני מעלה את השירים גם לפייסבוק שלי, מי שמעוניין מוזמן לעקוב אחריי תחת השם שמעון בן גור בעברית. ולקינוח, אם אתם עדיין פה, אני אקריא לכם שיר על מקום מסוים שאני ואשתי מאוד אוהבים לטייל בו, והוא משרה עליך אווירה של וואו, בואו נקרא. נמל יפו. מדי פעם כשיש לי דחף, לא משנה מתי ואיפה, אני נכנס למכונית ודוהר לנמל של יפו. עם נטז הגלים על משטח ההליכה ופטפוטי הדייגים שמשליחים את החכה, עם הריח של הים, היכטות המתנדדות, השכפים הלבנים והחתולים שברשתות, תחול נוגע בשמיים ממול העיר הגדולה, שלווה סטואית על המים, סמטאות העיר העתיקה, כל אלו משיבים לי את השקט לנשמה, עושים לי ריסטארט במנוע ומסדרים את המחשבה. אני מקווה שמשהו מזה, נהניתם מזה. אני בכל מקרה נהניתי, זו חוויה ראשונה בשבילי להציג את עצמי בצורה כזו. תודה רבה. יום טוב.
אנחנו בדיוק מתוזמנים עם הגשם, אבל אנחנו רוצים לתת לכם את הזמן לפני שמתחיל לרכב. אז אנחנו מסיימים היום את הפרויקט הזה של הפאמפ טרק, פרויקט שהרבה שנים מחכים לו פה ביישוב. אני חושב שמכל מי שחלם על הפרויקט הזה, נמצא פה צביקה גפן. צביקה? נמצא פה צביקה שגם ליווה אותנו לאורך הדרך, יחד עם טבי דינארי וחברים מקהילת רוכבי האופניים. אבל הפרויקט הזה הוא גם למבוגרים וגם לילדים, כדי לשפר מיומנויות רכיבה. נמצא פה איתנו גם שלומי חיימי. שלומי, רוכב אופניים, שהשתתף בשתי אולימפיאדות, גם במשחקים האולימפיים בריו ב-2016 וגם בטוקיו 2020. שלומי גדל כאן ביישוב, בין היישוב, כמותכם, למד פה במערכת החינוך, רחב וחלם, והוא יראה לנו תכף ממש בטעימה מה עושים עם הפאמפטרק. צריך להגיד פה היום תודה לכל מי שהיה שותף לפרויקט הזה. קודם כל למפעל הפיס, מפעל הפיס שמימנו את הפרויקט הזה שעלה 550 אלף שקל, לחברת עזרים, לבועז גורן והצוות שלו, שבנו את הפאמפ טרק, ליאיר דוקוב מחברת אידאה. יאיר הוא המהנדס, המפקח של הפרויקט הזה ומלווה אותנו לאורך הדרך. כמובן לכל צוות המועצה, למהנדס המועצה, למנכ"ל, לכל הצוות בתוך המועצה שמלווה את הפרויקט הזה. אז חברים, הפרויקט הזה הוא שלכם, צאו בזהירות, תהיו תמיד עם קסדה. תודה גם לחברי המועצה שפה, שיהיה בהצלחה. שלומי, תן לנו טעימה קטנה ואחרי זה החבר'ה. כן, אני גם אשמח, נראה לי אפשר גם בלי הגברה, יש פה, כולם שומעים אותי? יופי! יאללה, בא לנו לנסוע. אחלה חבר'ה, אז יובל כבר הציג אותי, אני קוראים לשלומי חיימי. ואתם יודעים מה הדבר שאני הכי אוהב לעשות? כן. יש למישהו ניחוש? רכוב על אופניים. יפה מאוד, רכוב על אופניים, זה משהו שאני הכי אוהב לעשות, אוקיי, ואני... כבר שהייתי ילד, היה לי חלום מאוד מאוד גדול שרציתי להשיג. למי יש פה חלום? שירים את היד. אני, היה לי חלום מאוד מאוד גדול. אני אמרתי, כשאני אהיה גדול, אני רוצה להגיע לאולימפיאדה. ולקח הרבה מאוד שנים, זאת לא הייתה דרך קלה, ובסוף הגעתי למשחקים האולימפיים. לא פעם אחת, אפילו פעמיים. אז אני רוצה ככה שכל מי שיש לו פה חלום, שיאמין בעצמו. חלומות נועדו כדי להגשים אותם. יהיו הרבה אנשים שיגידו לכם שאתם לא יכולים לעשות את זה, תלכו על זה בכל מקרה. הגיע הזמן ללמוד לרכוב על אופניים, השמש זורחת ויום אביבי, ילדה רוצה ללמוד לרכוב על אופניים, מי ילמד? קסדה יש מה שבאבל הדרך, עולים למגרש בלבוש חגיגי, בקבוק מים קטן, כובע טמבל, מקל מטאטא, הילדה ואני. בתוך